FBI, זוז משמה. לא, עצום גדע, לא פשוט. גדע, אחד משנייה, כובע. אם אני חוטף. שם משהו יאללה, בואו למה ככה? תמיד שאתה שלך. זה גומל. אתה מנוהג? אתה מנוהג? לא, אני באתי בהרכבה. בהרכבה. אין לו 18, אין לו 18 מרכיב. אני ואתה נעשה ביחד. בשביל ככה לא? אני ואתה נעשה ביחד. שהוא מוצר אותך. אדוני, אונס, הוא נוגע בי. אל תיגע בו. תשמע, אם תימני נוגע בך זה נחשב אונס, אבל אם בן אדם רגיל אז לא. אתה מבין? ככה זה. תראה, הוא תימני גם. אל תיגע. תקשיב, עם ג'ורד אני מרים גלגל. אתה יודע איזה כבד זה ג'ורד? זה 180 קילו. רוצה לראות? הנה אפטר ראשון, שאני סתם לי דוח, היא תביא לי דוח, אני בורח. הוא מקפל את המספר גם, אתה לא יכול לשאול את המספר. לא? יכול לכבוד, זה בסדר. פה אוטו. מה הבעיה לגנוב? זה צ'קולקות. כמו ג'קי, עוד לך להביא את הרישיון. האוטו? תראה, ה-GTI שלי זה לא אוטו רגיל. היו חכמים. זה 100 ב3.5 שניות, שיט, משהו מטורף. תגיד, מותר לשים קיט על אופנוע? מותר? הכל בגדר בדיחה. חס וחלילה שיש פה למישהו קיט על האופנוע, איזה אגזוז. חס ושלום. יאללה, שיהיה לילה טוב. אתם נוסעים עלינו אבל. מי עושה פה? הוא טוב. גם יש אותו כזה בבית. שוטר, תזיז את האוטו, שוטר. תמסור דש לאלה מאור ירוק. הם הביאו לי וודקה וזה.